כמעט שלוש שנים מאז עזב אחרון החיילים האמריקנים את אדמת עיראק, וארצות הברית שווה לפעול צבאית במדינה השסועה. מי שגרר את ארצות הברית בעל כורחה על הפעולה הצבאית הוא הארגון האיסלאמיסטי הקיצוני דאש, שמטיל את אימתו על צפון עיראק וחלקים מסוריה, תוך שהוא טובח בכל מי שאינו מתיישר עם הקו הקיצוני של הארגון. זה אולי סוד הקסם האמיתי של הארגון הזה, הגל אימה הזה שהולך הרבה לפניו. כשדאש מתקדם, אנשים בורחים. ראינו את זה עם הצבא העיראקי, וראינו את זה רק ביום ראשון הקודם בסינג'אר, עם כוחות הפשמרגה הקורדים, שמהם החזיקו חזקים ומחומשים הרבה יותר מהצבא העיראקי. ההחלטה האמריקנית על הפעולה התקבלה לאחר שבארצות הברית חששו שהטרוריסטים עלולים להגיע לעיר ארביל, בירת המחוז בחבל כורדיסטן, שם פועלים פקידים אמריקנים. Wherever and whenever US personnel and facilities are threatened, it's my obligation, my responsibility as commander in chief to make sure that they are protected. במקביל להתקפות האוויריות, משליך הצבא האמריקני סיוע הומניטרי לאזרחים העיראקים הנמצאים בשטח ובורחים מאימת דאש. ביניהם המיעוט היזידי שכ-500 מבני עמו נטבחו ביומיים האחרונים על ידי הטרוריסטים. الاطفال ماتوا العجوز ماتوا الشياب ماتوا بالقوه خلصنا اي هذا شيء البنات خذوا النسوان خذوا وفتوخ كل المهومه ايتي اليوم انسي العراقي فؤاد معصوم ات ملكه تركبات المملكه على روش المملكه ميعاد حيدر الابادي شكيان كسجان يوسف روش البرلمان الابادي يتخس لمترخص بצפון المدينه وخينا ات بولو داعش بربريوت داعش وجبهه الارهابيه وجبهه الجماعه الارهابيه وانا عندي ثقه بشعبنا بجماعتنا بالكتل السياسيه ان نستطيع ان نتغلب على هذه الشرسه البربريه على العراق ونحمي الشعب العراقي ونوفر له الارضيه الصالحه ليعيش بحياته. وخيلوا لو مصبيكوت لعراق المهومات من صفون הודיע היום מי שעמד בראשות הממשלה בשתי הקדנציות הקודמות, נורי אל-מליקי, כי הוא מסרב לקבל את ההחלטה של הנשיא להטיל על אבאדי את הרכבת הממשלה. אל-מליקי הורה לכוחות הצבא השרים למרותו לסגור מספר רחובות בבירה בגדד, ואמר כי הוא נחוש שהוא יהיה ראש הממשלה הבא של עיראק. מנגד, ארצות הברית מאותתת שהיא לא תכיר בממשל שלא ייבחר בהליך דמוקרטי. We believe that government formation process is critical in terms of sustaining the stability and calm in Iraq, and our hope is that Mr. Maliki will not stir those waters. They need to finish that and give a new government an opportunity to be voted on and move forward. המערכה בעיראק בשתי החזיתות רחוקה מלהסתיים. 30 הימים הקרובים בהם ניתנה לאל-אבאדי ההזדמנות להרכיב את הממשלה, יהוו מבחן חשוב להנהגה העיראקית. האם תצליח ליצור הנהגה חזקה, אחידה, שתוכל להילחם בארגון דאעש הרצחני, או שמא תיסחף למאבקים פוליטיים בזמן שאותו ארגון ממשיך לתפוס אחיזה בחלקים רבים משטחה. בכל מקרה נדמה כי לא יהיה מנוס מכך שצבא ארצות הברית ונאטו ישובו להתבוסס בביצה העיראקית רק שלוש שנים לאחר שעזבו אותה, בכל תרועה רמה.